די להגיד אני תפוקה, את לא תפוקה. את פשוט אף פעם לא למדת לחיות עם רגשות בשלום, כי ילדה לא היה שם אף אחד שיחבק, שינחם, שירים, שיעודד אותך. כשבכית סובבו לך את הגב. למה? כי את בכיינית. כשנפגעת, שתקת. היא פחדת שיעזבו אותך ותישארי עם זה לבד. אז למדת לחייך ולשחק אותה כי את חזקה. אבל לבסט רגש באמת, בשתיקה, בהתנתקות, במריבות, בבריחה, בהתכווצויות, זה לא נקרא. זה לשקר לעצמך ולהיות אומללה בתחושה שאף אחד לא באמת אי פעם יבין אותך. ותכלס, גם את לא. ועכשיו, תכניסי לזה זוגיות, מיניות, ילדים, עבודה, כסף, עובד כמו משקולת שמושכת אותך למטה. רגש זה לחלשים. השמחה מפחידה אותך כי תכף משהו הולך להשתבש. אהבה, את שליטה, להיות חשופה לניצול ופגיעה. כעס שומר אותך לא נגישה, אבל שורף אותך מבפנים, כי סך הכל את ערנית למצב. והפחד הוא השביל המוכר. קטנים לומדים מההורים לבסט רגש. אבל כשאת היית ילדה ואותך אף פעם לא חיבקו, לא הרגיעו, לא החזיקו. אותך לימדו להסתדר לבד. שימי לב, כל פעם שאת מרגישה משהו, הראש מגיב זה מסוכן, תברכי, תעלמי, תלחמי, וזה לא מי שאת. זאת ילדה שנמצאת בהישרדות יומיומית. וויסות רגשי, אחותי, זה לא פינוק. זה לא מותרות, ובטח לא המלצה. זה היכולת היחידה והאמיתית שלך לחיות בהשלמה פנימית. בביטחון שאת לא תלויה באף אחד. כי את לא רודפת אחרי. את מייצרת אותו בעצמך. ואז לראשונה בחייך, הבחירות בחיים, יהיו באמת שלך. זהו. שם מתחיל השחרור.